שלום לכולם, כאן הילה מהום סטייג'ינג ישראל. היום אני רוצה לצלם לכם וידאו מיוחד, בו אני מראיינת את רותם. את הצילום אני עושה פה בנכס שלה, שזה עתה סיימתי. אני מוסרת לה אותו ברגעים אלה למחירה. ואני אשאל את רותם כמה שאלות, תכף תספר לכם קצת רקע עליה, אז בואו נתחיל. טוב, אז הנה רותם. היי רותם. היי, שלום. טוב, אנחנו מצלמים עכשיו קצת מזווית אחרת של הנכס. רותם, בואי תספרי לנו ככה קצת רקע עלייך, בכמה מילים, כשיכירו אותך. אוקיי. שמי רותם נמיר פרדס. אני משקיעה בנדל"ן. יש לי ניסיון בתחום, אני עשיתי כבר הרבה שיפוצים לבדי. ואני הרגשתי שלא תמיד אני ממש מצליחה בזה, זאת אומרת, היה בזה הרבה כאב ראש, לא תמיד התוצאה הייתה מצביעת רצון, ולפעמים אפילו היה קשה למכור אחרי השיפוץ, תמיד הפתיע אותי. עד שפגשתי את הילה, ולמרות שידעתי מה זה הום סטייג'ינג, בכלל לא חשבתי שזה בשבילי. ובהתחלה אפילו הייתי סקפטית, לא כל כך, אומנם מילה נורא מתוקה, אבל חשבתי שזה עדיין, היא לא מבינה את הראש, כל המעצבים האלה שרוצים שהכל יהיה נורא יפה. שפי לי המון כסף על הנכס, וזה לא יחזיר את ההשקעה. אבל אחרי שהכרתי את הילה ודיברתי קצת יותר לעומק, הבנתי שיש לה את כל הפתרונות, והיא תוריד ממני כל כך הרבה עומק וכל כך הרבה דאגה, והתוצאה תהיה כל כך מתאימה. ובאמת אנחנו עומדים פה עכשיו בנכס גמור, שאני מה זה מבסוטה, פשוט נראה מקסים, זה לא להאמין מה שהיה קודם ומשהו עכשיו. ואפשר להגיד שאני לא עשיתי כלום. אני כמובן חתמתי על הצ'קים, אבל הילה עשתה הכל, והיא הפתיעה אותי בהמון פתרונות שהיא הביאה, גם פתרונות עיצוביים וגם פתרונות שכסף תלוי בהם, כדי שאני לא צריך להוציא הרבה כסף. והאמת, שאני הקצבתי תחום מסוים לשיפוץ הזה, והיא סיימה את השיפוץ בפחות מהסכום הזה, כולל העלות שלה, זאת אומרת, כולל השכר ששילמתי להילה בעצמה, אז אני מאוד מבסוטה. כמובן שעכשיו אנחנו צריכים למכור את הנכס, אבל אני בטוחה שהוא יימכר. אתמול הייתה פה מישהי שנכנסה ואמרה, לא משנה כמה עולה הנכס הזה, כמה הדירה הזאת עולה, אני רוצה אותה. פשוט רוצה לגור פה, וזה בדיוק הדבר שחיפשתי, ואני נורא שמחה שבחרתי לעבוד עם הילה, באמת תוצאה מדהימה מכל תחום. תודה רבה רותם. עוד שאלה קטנה, אם את יכולה לספר מה ההבדל בתהליכים של השבחת הנכס שאת עברת בעבר, או שיפוץ, איך שתקראי לזה, לעומת באמת העבודה עם מישהו מקצועי, הום סטייג'ינג, שבאמת מכוון את זה למטרה. אוקיי. קודם כל באמת, אני חושבת שהמילה השבחה היא נורא נכונה, כי מילה ממש כיוונה להשבחה, זאת אומרת, הילה כל הזמן חשבה אם שווה להשקיע את הכסף הזה, אם זה יעלה את המחיר של המוצר הסופי או לא. אז בקשר אליי, אני באמת עשיתי שיפוצים, ותנסו לחשוב מה זה להביא שיפוצניקים, כל אחד. זה יעשה את החלונות, וזה יצבע, וזה יעשה את הרצפה, ולתאם בין כולם, ואז נשאר את הפינה הקטנה שאף אחד לא נגע בה, ואף אחד לא מוכן לגעת בה, ולך תעשה את זה, ולך תמצא מה שיעשה, וזה עוד כסף. והכי נורא שבסוף התוצאה היא לא תוצאה נכונה. ואני אתן דוגמה, אני בעצה של המתווך עשיתי נכס שכולו היה לבן. הוא פשוט לא נמכר, כי לבן זה קר ומנוכר, וזה לא התאים. לקח לי זמן עד שהצלחתי לממש את הנכס הזה. לעומת הנכס פה, שיש בו צבעים, יש בו, אפשר להגיד,
הפרטים הקטנים זה אלה שעושים פה את השינוי, ובאמת לא בתבואה, אבל הכי חשוב, אני ישנתי טוב בלילה. אני פשוט לא הותרתי מהשיפוט הזה, אני ידעתי שהוא בידיים טובות, ובאמת כל הפינות סגורות, כולל ניקיון, פשוט הנכס מוכן להיכנס, ומוכן שאנשים יבואו להתפעל ממנו, ואני ממש יודעת שאנשים יתפעלו ממנו. אני קוראת לי נסתרה, ואני ראיתי נכסים, ואני יודעת להשוות. זהו? תודה רבה רבה. אני חוזרת אליכם. תודה רבה לרותם, באמת, ממש כיף לי לשמוע את הדברים שהיא אומרת. אני מכינה עבורכם, אם אתם רוצים לראות על מה מדובר, על מה שדיברנו עכשיו, יש סרטון המשך, אני אשלח לכם סרטון המשך של הבית, באמת את כולו תוכלו לראות, ובהמשך אני גם אצלם את רותם שוב לתוצאות המכירה. אז נתראה בסרטונים הבאים, להתראות בינתיים.